הג'קט, שים על הכיסא. ביו. אתה רק תראה לי מה יש לך בשקים. בוא נעליים. רק נעליים? בוא נעליים. כל מה שיש לך בכיסים גם על הכיסא. כיסים, כיסים, הכל החוצה על הכיסא. נבוא. Thank you.
נכון, נכון, נכון. תרימו את החוצות, תרים, תרים את החוצה. תלפי, תמיד. תלפי, תלפי. גם את זה, גם את זה. תרים, תרים. תרים אחורה, תרים, תרים. לא, תרים את השקיע. גם את זה. Yes, I'm happy.